אחד האתגרים המרכזיים של המדיניות הסביבתית היום ברמה הגלובלית הוא כמובן שינוי האקלים. בישראל לא קיימת עדיין חקיקת אקלים יהודית, והמדיניות מתבססת על החלטות ממשלה שמתפרסמות מפעם לפעם. כרגע עומד על הפרק שינוי של יעד ייצור החשמל מאנרגיות מתחדשות, כלומר לא מפחם או מגז טבעי. להעלות את היעד מ-17% ל-30% עד שנת 2030. כיום עושה רושם שרשויות המדינה רציניות יותר מאי פעם לגבי נקידת צעדים אופרטיביים בתחום, כולל קביעת מחיר לפחמן ואפילו חקיקת חוק אקלים יהודי, שיטפל הן במישור המיטיגציה, כלומר מניעת ההתחממות הגלובלית, והן במישור האדפטציה, כלומר נקיטת צעדים להתכונן להתחממות הצפויה. בנוסף, ייתכן שנראה בישראל גם סימנים למה שמכונה ליטיגציית שינוי אקלים, מגמה גלובלית של תביעות שמוגשות נגד תאגידים ונגד ממשלות, בטענות שקשורות לשינוי אקלים. ממשלת הולנד הפסידה בתביעה כזו ממש בשנה האחרונה. האם נראה תביעות כאלה בפועל גם בישראל? ימים יגידו.